אני יודע עכשיו לדבר על משהו חשוב, כי כל מה שדיברנו עד עכשיו היה מאוד חשוב. עכשיו אנחנו מדברים על משהו שהוא רק חשוב, שהוא לא מאוד חשוב, הוא רק חשוב. כאילו זה פחות חשוב מקודם, אבל זה עדיין חשוב. לכן צריך להגיד שזה חשוב. כאילו, הסתכלו. כשאני אמרתי זה חשוב, זה... עכשיו, למה, על מה אומרים משהו שהוא חשוב? לא, כאילו הוא חשב שאני בסדר, זה לא סתם, זה חשוב. אבל זה בגלל שאני הולך להגיד משהו לא חשוב, אני רוצה להגיד משהו חשוב, להתייחס אליו ברצינות. זה סתם, זה לא משנה. בוא נתקדם, מה שאני בא לומר זה כזה דבר. בן אדם מדבר, בן אדם יכול לדבר איך שהוא רוצה. מה שהוא רוצה, יכול לשקר, להגיד את האמת, מה שהוא רוצה שיגיד. עכשיו, מי אמר שמה שאני אומר זה נכון? אף אחד, אולי זה לא נכון. תרצו טוב טוב. עוד פעם, אני אומר, מצד ראשון, תגיד מה שאתה רוצה, דבר איך שאתה רוצה, תחשוב איך שאתה רוצה, תאמין, אל תאמין, שאולי שאתה רוצה, בסדר. ואולי אני טועה, אולי אני טועה, יכול להיות שזה גם הכי גרוע, בסדר? עכשיו, הרעיון הוא שבעולם שלנו, יש סוג של חוקיות. יש לך את המודע ואת התת-מודע. עכשיו, מה זה התת-מודע? התת-מודע זה דברים שאתה מודע עליהם, אבל לא באופן גלוי. יש בן אדם שיודע שהוא מלך, אבל בתת מודע הוא יודע שהוא מלך. במודע הוא חושב שהוא עבד, אז מצבו טוב או רע. זה בעיה, וזה כמו שבן אדם יודע שהוא בריא באופן בתת מודע, אבל הוא לא באמת יודע שהוא בריא, הוא חושב שהוא חולה. נגיד הוא דובר, הוא יכול להיות דובר סינית, אבל הוא לא דובר סינית. בתת מודע שלו יש לך את כל השפות. כי יש לך את היכולת לדעת הכל, אבל אתה לא באמת יודע סינית. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, הבן אדם מדבר, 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 מדבר. עכשיו, כשהוא מדבר, הוא מדבר, הוא אומר דברים לא מדויקים. אז אתה אומר לבן אדם, למה אתה אומר דבר כזה? אז הוא אומר לך, אני אומר לו, רגע, זה באמת ככה? תסתייג, תגיד, אני כרגע אולי חושב ככה, למה אתה אומר את הדברים בביטחון? אז הוא אומר לך, מה אתה מבלבל את המוח? כל מה שאני אומר לך, הוא אומר לך, תקשיב. כל מה שאני אומר לך, תדע לך שזה תמיד רק סובייקטיבי, אין לי כוח לחזור על זה כל פעם. במקום שאני אצא יוסיף את המילה לדעתי, אני, תדע לך שאני תמיד מוסיף אותה אוטומטי, כל פעם ש... כמו שאני אומר לך שולחן, הכוונה אני רואה שולחן, אז כשאני אומר לך משהו, תוסיף אוטומטי, תשלים את החסר, תשלים לפני כן את המילה לדעתי, ותוסיף את האולי ותוסיף מה שאתה רוצה. עכשיו, מה? זה תקף, זה תופס? רגע, זה תרוץ ידוע. אבל תראה, ברור שזה לדעתי. אתה אומר לו, אבל זה רק לדעתך. אך ברור שזה לדעתי, מה חשבת? כל מה שאני אומר לך זה לדעתי. אתה אומר, אז למה לא אמרת שזה רק לדעתך? הוא אומר לך, למה אני צריך להגיד את זה? מה, זה לא ברור מאליו שזה לדעתי? אנחנו יודעים שזה לדעתי, זה תמיד... עכשיו, וזה דרגות שונות, כי אז אתה אומר, כי זה נכון על הכל. אתה אומר לו, אבל אתה מבין שזה נכון רק מבחינה סובייקטיבית? כי מבחינה אובייקטיבית אתה לא יכול לדעת שום דבר? הוא אומר לך, נכון, אני יודע שאני לא יכול לדעת שום דבר. טוב, אז למה לא אמרת את זה? למה לא שמענו ממך את המקום של אני לא באמת בטוח בזה? אומר לך, לא, אני לא צריך. תדע לך שאני מתכוון לזה. אני בלב, אני יודע את זה, אבל אין לי כוח. מה, עכשיו אני לא יכול לדבר? אני רוצה לדבר חופשי, רוצה לדבר חופשי. מה, אני לא, כל פעם אני אדחוף אותה לדעתי, לדעתי. אין לי כוח. לא, זה גם האגו מול החברה, לא, מה, אני לא מספיק בטוח בעצמי, כאילו, זה גם כאילו שיקולים. גם בסדר, גם שיקולים. עוד שיקולים. זה גם לא נוח, מה, אני כמובן צריך להוסיף את המילה, אני רואה שולחן, אני חושב שזה ככה. אין לי כוח עכשיו, אבל מה קורה? עכשיו זה בסדר, אל תוסיף, אל תוסיף. אבל איפה הבעיה? הבעיה היא שמה קורה? הבן אדם בתת מודע שלו חושב שהוא מבין שזה הכל אחד, אבל אז הוא אומר, אני מבין שזה אחד. אז למה לא מרגיש את זה? הוא אומר, אני יכול עכשיו להראות לך שזה כלום. אז למה לא מרגיש שזה כלום? אז אני מסביר. כי השאלה היא באיזה עוצמה אתה מבין שזה כלום. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, יש שני רבדים. זה כמו, נגיד שיש זוגיות, אוקיי? זוגיות בשני מערכת יחסים, ואחד מהצדדים כל הזמן מאשים את השני. אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר. עכשיו, מה זה זוגיות טובה? זה זוגיות שבה אתה יכול להאשים כמה שאתה רוצה. למה? כי זוגיות רעה, אתה לא יכול להאשים. למה? כי אם תאשים, זה כאילו אתה לא אוהב. והזוגיות טובה, זוגיות שאתה יכול להאשים. האהבה היא כל כך חזקה שאני יכול להאשים כמה שאני רוצה וזה לא פוגע באהבה. אבל איפה הבעיה? הבעיה היא שאם אתה רק מאשים, אז אומרים לך, למה אתה כל הזמן מאשים? אז הבן אדם אומר, מה זאת אומרת? מה, אני בלב אני אוהב.
זה לא, אבל לא שמענו את זה לאחרונה. כאילו בפעולות שלך אתה מתנהג שאתה לא אוהב, ובלב אתה אומר שאתה אוהב. עכשיו באידיאל, מערכת יחסים טובה זה שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בכלל, בלי שום ליביטים. עכשיו אם ניקח את זה, כי האהבה כל כך גדולה, שכל מה שאתה עושה טוב, אתה יכול רק לקנל, ולא להגיד שום דבר חיובי, ואף על פי כן יש אהבה. עכשיו, אם אני לוקח את זה בהקבלה למציאות, חיים טובים זה שאתה יכול רק לשקר, ושאתה לא צריך כל הזמן להסתייג. אתה אומר, אני בתוך תוכי יודע שזה אחד בכל מקרה, עכשיו אני אומר מה שאני רוצה. זה כמו שזה זוגיות טובה, זה חיים טובים. אבל מה קורה? כשאתה בונה את הקשר הזוגי, אתה לא ביום אחד מגיע למצב של אני בכל מקרה אוהב, ועכשיו אני יכול להגיד, אני עכשיו יכול אפילו להגיד הפוך, להגיד רק הפוך, ושאף על פי זה נחשבו שאני אוהב, כי עוד לא נבנה האמון, עוד אין את האמון הבסיסי. אז בהתחלה אתה צריך להגיד, עכשיו, אז אם אתה אומר, עכשיו, אם בן אדם אומר רק את אני לא אוהב, אבל בלב שלי אני אוהב. אז עכשיו, אז אם קופצת לך מחשבה ברובד של הלב, של כעס, יש מה שנטרל אותו, המחשבה של אני אוהב. אבל כשאתה ברובד של המודע, שאתה מדבר, שבן אדם מדבר, המחשבה שלו, החוויה היא לפי המחשבה. המחשבה היא לפי מה שדיברת, כי כשאתה מדבר, אתה שואל, מה דיברתי? אתה חושב, מה דיברתי? אונליין. אז המחשבה שלך, החוויה נוצרת לפי מחשבה, המחשבה לפי הדיבור, כי אתה מדבר דברים, ואתה נכנס לזה במחשבה ובחוויה, ואז החוויה שלך מצטמצמת, כי אמרת דברים לא מדויקים. שבן אדם אומר, הנה שולחן. מה זה הנה שולחן? בעצם הוא אומר, יש לי בעיה. למה? להגיד הנה שולחן, פירושו יש משהו שזה לא אני. עכשיו, ככל שאמרת הנה שולחן ביותר ביטחון, ככה בעצם יותר חווית את מה שאתה לא. הנה יש עוד משהו שאני לא. אוקיי? עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שבן אדם, ברובד של הדיבור, בעיקרון תגיד מה שאתה רוצה, גם לסבול זה טוב. עכשיו, אם אתה אומר לא, לסבול לא מתאים לי. אוקיי, לא מתאים לך לסבול, שים לב למה אתה מדבר, כי כשאתה מדבר לא נכון, אז החוויה שלך משתנה. עכשיו, אין דבר כזה, בלב שלי אני איזה. מה זה בלב? זה כמו שמישהו יגיד, טוב, תחשוב שאתה סביר. לא, אבל אני לא מרגיש, לא, אבל בלב שלך תחשוב, נכון שבלב שלך שלא משל לכם את האוכל או לא אוכל, אז זה... לא, אבל אני רעב. הכוונה היא שבמה שאני מנסה לומר, אם אתה רוצה, אם בן אדם רוצה, שהחוויה של האחדות, עכשיו, יש גם שני תהליכים, יש לתהליך לפני שהבנת, ויש אחרי שהבנת. אחרי שהבנת שזה אחד, זה כבר לא אכפת לך מה אתה אומר, תגיד ככה, תגיד ככה, מבחינתי שאני אבין, לא אבין, כן, לא אכפת לי. אבל לפני שהבנת שזה אחד, אתה צריך לדבר נכון. כי אם אתה לא מדבר נכון, אתה מרחיק את עצמך מהאמת. עכשיו, ומה שאני אומר עכשיו, זה נראה מאוד הגיוני. אבל למה מה שאני אומר עכשיו זה לא נכון? למה זה לא נכון? כי מה שאני אומר עכשיו, מי שיקשיב לי, יסבול. למה יסבול? אני לא אקשיב לו יסבול, אבל אני לא אקשיב לו יסבול. בוא נסביר. מי שיתעלה במה שאני אומר, יגיד, אני ממשיך להגיד מה שאני רוצה. מה אלי אדמר? לשים לב מה אני מדבר? לא רוצה, אני רוצה להתעלם. אני רוצה, בעולם שלנו, להגיד מה שאני רוצה בלי לדייק. מה יקרה לו? הוא יסבול, למה? כי המחשבה שלו והחוויה שלו זה לפי הדיבור שלו, ואז הוא יחווה את הצמצום. אין בעיה, אם אתה תגיד משהו לא נכון, אתה תחווה את זה, ואז אתה תסבול. אבל... אתה יכול לעבור לך. אבל מה יקרה אם בן אדם יקשיב לי? גם אם בן אדם יקשיב לי, הוא גם יסבול. אבל בן אדם יקשיב לי יסבול, כי מה זה אומר להקשיב לי? להקשיב לי זה אומר, אני עכשיו אקשיב לאליעד, וכל משפט שאני אגיד, אני אבדוק שזה האמת. מה עשית בעצם במחשבה הזאת? עוד פעם יצרת נפרדות. כי באופן מוחלט, זה לא משנה בכלל מה אתה אומר. זאת אומרת, אם בן אדם יגיד, טוב, מעכשיו, כל דבר שאני אומר, אני לא אגיד, אני תמיד אדייק. מה הוא בעצם עושה? הוא מכניס את עצמו עוד פעם לצמצום. זה עצמו צמצום. אבל במקום לסבול מזה שהוא חשב שיש צמצום כזה, עכשיו הוא סובב בצמצום אחר. כן, אבל יחסית, אני שם את הקלפים. אני עדיין חושב שעדיף לסבול, שאם כבר לסבול, לפחות לסבול, אומרים, אם כבר אתה עובד, לפחות תעבוד במקום שמשלמים לך משכורת. אם אתה אומר, אם אני כבר עובד, לפחות שאני אעבוד שם, שם משלמים יותר. עכשיו, זה יכול להיות ששם העבודה יותר קשה, אבל לפחות שם היא נגמרת בסוף.
אוקיי, כי בלופ הרגיל, שבן אדם לא מדייק, זה ממשיך ככה, מתגלגל, מתגלגל, ללא התחלה, ללא סוף. אבל מה שאני מנסה לומר, אם בן אדם ילך עם הקטע, נגיד, של הדיבור, מה אני עושה עם הדיבור? שאתה מדבר, דבר כפי מה שזה. זה לא אומר, אל תדבר, זה אומר, דבר כפי מה שזה. לדוגמה, כשקופץ אותך איזה משהו שלמדת, תגיד, לפי מה שאני למדתי, ככה. תגיד, שואלים אותך ככה וככה, אל תגיד זה ככה, תגיד, לפי מה שאני רואה זה ככה. דוגמה, חם, מה אתה חושב עכשיו? חם או קר? לפי מה שאני מרגיש חם, לפי מה שאני חושב ככה. אל תגיד חם, קר, יש, אין. התוכנית מעניינת? אל תגיד מעניינת, אל תגיד לא מעניינת. תגיד, לפי מה שאני חושב כרגע היא מעניינת. מה הסובייקטיביות הזאת? לא, כי אם אתה אומר, התוכנית מעניינת, נתקעת עם המעניינת. אבל היא לא באמת מעניינת, אותך כרגע היא מעניינת חלקית, גם חלקית. בעצם הדחקת את ההיפוף. תגיד, כרגע, בעיניי התוכנית יותר מעניינת מאשר לא מעניינת. וככל שאני יותר ויותר סובייקטיבי. רגע, ואז זה לוקח את הנפרדות, את כל החוויות, ובעצם זה נותן לך אופציה להסתכל עלינו בחוץ. כי אם מנקודת המבט שלי כרגע, זה יותר מעניין מאשר לא מעניין, בעצם נתתי, אני בעצם מודע או מתחברת למקום שבו אין הבדל בין מעניין ללא מעניין. אם אומרים לי, דוגמה, אמרו לך, מה שלומך? זה אומר, טוב. אוקיי, מה עשית? צמצמת. אמרת, טוב לי. אז עכשיו, מה קורה אינסטינקטיבית? אתה מפחד שלא תרגיש רע. דוגמה, אם אמרת, טוב, אמרו לך, מה שלומך? אמרת, שלומי, סוף הדרך, טוב. מה בעצם עשית? גרמת לעצמך לפחד שלא תרגיש רע. אבל אם אתה אומר, עכשיו אתה יכול להגיד נכון, אבל גם גרמתי לעצמי ליהנות מזה שטוב, נכון, אבל גרמת לעצמך לפחד מזה שלא לך רע. ככל שאתה משוכנע שטוב לך, ככה אתה לא מפחד שיהיה לך רע. עכשיו, אבל אם אתה תגיד את האמת, מה זה האמת? מה שלומך, לפי מה שאני מרגיש כרגע, יותר טוב לי מאשר לא טוב לי. כרגע יותר טוב לי. או כרגע, כרגע החיים שלי טובים, או אני כרגע חווה שטוב לי. תקשיב. אתה יודע גם בחוץ, זה משתה קוק קוק. אני משארתי חיים רגע. עכשיו תקשיב טוב. היה בן אדם שהיה בכלא. אבל משהו לא ידע שהדלת פתוחה. אבל מה קרה? מישהו אמר לו, תקשיב. יש פה דלת, אני יכול לצאת. אמר לו, אבל אני לא רואה דלת, אני רואה פה זאבים. אמר לו, תקשיב. אם אתה תגיד את האמת, רק את האמת, אתה בסוף תראה שדלת פתוחה ושאין פה זאבים. הוא אמר לו, תראה, אבל אם אני אגיד את האמת, לא נעים לי מהאנשים בכלא. מה, עכשיו, בכלא. מה אני אגיד לך? נכון? יש עלות מול תועלת. זאת הבעיה הקטנה, מה יחשבו עליך? זאת הבעיה הקטנה. תרכז טוב טוב. מה יחשבו עליך? זאת הבעיה הקטנה. הבעיה היותר קשה היא... שתישאר בכלא. לא. הבעיה היותר קשה היא שאם אתה תתחיל לחפש...